Bij skiën denken we aan Oostenrijk of aan Zwitserland, maar toch niet meteen aan Israël. In het noorden, bij de grens met Syrië en Libanon, ligt de Hermonberg, ruim 2800 meter hoog. Het is er heerlijk voor wintersporters, zolang je maar op het Israëlische deel blijft. Want daar is het volgens de baas van het gebied gewoon veilig. אנחנו מוגנים כאן, יש כאן את הצבא, יש משטרה. מבחינה ביטחונית, אנחנו בתאום מלא איתם, אין עם זה שום בעיה. מבחינת המרחקים, באמת אנחנו על משולש הגבולות, ישראל, סוריה ולבנון. כל יום שעולים בבוקר אנחנו יודעים מה שקורה בסוריה, עם הילדים של סוריה, איך הם יושבים באוהלים, עם הקור. אנחנו מגיעים, לבושים, חליפות, כל הציוד המתאים, ואנחנו עוד מרגישים את הקור. ומה קורה איתם? הלוואי שכל האזור הזה בטוח, וסיבוב אחד אנחנו... גלישה בלבנון, ובצד השני נעלה עוד עד הכבל, נהיה בסוריה, וחזרה לאתר, יהיה מעניין. את זה אנחנו רק מייחלים שזה יהיה. כיף, סבבה, נעים לנו, כיף לנו, נכון? קצת קר, אבל... קצת קר, אבל כיף!